התעלף, וככה את מתייחסת אליו? מה, אתה אידיוט? אתה לא בליצור באמצע ריקוד. מה, השתגעת? נפלת על השכל? הלו? בוא אדוני, אני אעזור לך לקום. אוי, תודה. אין פה כבוד. לך עם הזקנה הזאת. טוב, תודה. אוי. ז'וש, חרק שקופת לך, ז'וש. רוצה עזרה בריקוד? איזה מצחיק היה. תגידי את זה שוב. תגידי את זה שוב. מה, אנחנו פה באמצע סרט, מה אתה... אדוני, אם אתה רוצה להפריע לנו בסרט, אז צא החוצה. לך. בסדר, אנחנו נקרא לך, טוב? בריקודים של הבת מצווה, טוב? מה? טוב, בסדר. לא, זה כואב. לך, נו. יאללה, בסדר. תראי איך עושים. 1, 2, 3, 4. 1, 2. אדוני, אני מאמנת את הרקדנית הזאת בהופעה בפורים. מה עושים ככה? לא. אתה רוצה מתנה? בוא, אני אתן לך מתנה. קח. תודה. עכשיו אתה מפריע לנו. יאללה, מה עושים? 1, 2, 3, 4. סיבוב. רגע, די, באמת, די. איך עושים? 1, 2, 3, 4. טוב, 1, 2. שאני באמת חפרתי כבר עם האחת. 2. סליחה, אתה רוצה שאני אעשה לך משהו? אני מקוסמת, אני יכולה לעשות הכל. מה זה אבא חשפה? מה? שברת לי את ככה. עוף מפה לאז ובתמיד. יופי, עכשיו נסגור את הסטודיו. די, שירה. אסור, אבל לא מרשים. מי זה אבא? מי זה בבא? תתחילו. טוב, בסדר. אתה רוצה את הטאבלט? מה אתה אומר? אנחנו עכשיו בעבר, באמת. תמיד. יופי. עכשיו בואו נמשיך. טוב, נו. 1, 2, 3, 4. תעשי את. תינוק, באמת, מה אתה עושה עם הזה? ילדה, תעשי. 1. אני לא ילדה, תקראי לי ילדה. אני מחשפה, אני יכולה להפוך אותך לנמלה. ואני יכולה להפוך אותך לספרדע. השקט. נו. בסדר. 1, 2, 3, 4. מה, איך? תשמעי, אם את עושה ממנו... אם את לא מקשיבה אליי, אני יכולה להפוך אותך לצפרדע מחתוך וחבל שאוהבת ממתקים. את רוצה שזה יקרה? מה, אתה רוצה שאני אקפוך אותך עם חבל? 1, 2, 3. דאדם! ביי. מה ביי? את לא מקשיבה לי, את מלגלגת עליי. אני יכולה גם לעשות אותך. רוצה לראות משהו יותר חמוד? רואה את הבן אדם הזה? כן. הוא יותר חמוד ממך. הוא חיית המחמד שלי, חמודה. הוא בן אדם, הוא לא חיה. הוא חלל. הנה, בואו. טוב. רגע. מישהי מכוכב אחר, אז רק שתדעי. טוב, יאללה, נמאס. זהו. גם אני רוצה אם אתה רוצה להיות. להקשיב לי, הקלטתי אבל עכשיו אני... בסדר. נו, תסגרי כבר. אז סוף